במשך החיים שלנו, אדם במשך ימי חייו, כל הזמן משחקות לנו בראש כל מיני ספקולציות, מחשבות. אם אני אעשה ככה, ואם אני אעשה ככה. אדם יש לו איזו מחשבה שהוא חושב שהוא מנהל את העולם, והוא חושב שאם הוא יעשה דברים לפי מחשבתו ולא לפי מה שהתורה מצווה אותו, אז הוא ירוויח. כך זה נראה, מה שנקרא, ממבט ראשון. אבל האדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. אנחנו רואים חצאי תמונות, רבעי תמונות, ולפעמים אפילו לתשפיט של התמונה למטה אולי רואים. אין לנו מושג בפרספקטיבה רחבה לראות באמת את כל המצב, העבר, העובה והעתיד. האדם תקוע באי שם באיזשהו מקום בזווית ראייה שלו, משם זה נראה כך. אבל הוא טועה. כשהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו בתורה, אני השם אלוקיך מלמדך להועיל, אומר הנביא. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, הכל זה דרך של הצלחה מובטחת. וגם אם זה לא נראה ברגע הראשון, אפילו ברגע השני והרגע השלישי, אבל דע לך, זה הכל לטובתך. כל סטייה, כל שינוי ממה שהשם ציווה, כישלון מובטח. לא חייב להיות ברגעים הראשונים, זה יכול להיות גם אחרי 20, 30 ו-40 שנה, הכישלון יתבטא במציאות. אנחנו שופטים דברים לפי מבט ראייה של רגע, זה האדם, יראה לעיניים, מה אני רואה, אין לה שעודה עיניים השנה ברורות, זה מה שהוא יודע. אבל הקדוש ברוך הוא, שהוא צופה הדורות מראש, הוא יודע כבר בהתחלה מה יהיה הסוף. ואין מחשבותינו מחשבותיו, לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרכי דרככם. אז כשהוא אומר לך, מגדל עוז שם אדוני, ובו ירוץ צדיק ונשגב. מה זה מגדל העוז? זה מגדל שהוא עוז, שהוא חזק, והוא גם מציל את האדם מבחינת האויבים, וגם הוא צופה למרחוק. אני יכול לראות גם את המתרחש, את העתיד לבוא. זה מי? שם השם. ובו ירוץ צדיק ונשגב. צדיק שירץ לשם השם, הוא נשגב, הוא נשגב, הוא ניצל. אבל לא כן הרשעים, כי אם כמוץ אשר תדפן רוח. הרשע לפי הזרם, לפי קצב הרוח, כך הוא מתנהל. היום כאן, מחר שם, היום הכדאיות שלו נראית בצד הזה, מחר הכדאיות בצד השני. הוא לא יודע לבחון דברים. כשהשם מצווה, רבותיי, זה ראייה של הבורא. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה לא ראייה ששמעת מאיזה רב ומקובל, או אפילו נביא. אפילו נביא מוגבל בראייה שלו. איפה אנחנו רואים את זה? חזקיה המלך היה נביא, נביא גדול. היה צדיק יסוד עולם, ולא היה כמעט מישהו שריבה כמותו תורה בעולם. עד כדי כך שהוא נעץ חרב בבית המדרש ואמר שמי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב זו. ובדקו מדן ועד באר שבע ולא מצאו תינוק ותינוקת שלא היו בקיאים בהלכות הכי קשות בתורה, הלכות טומאה וטהרה, שהלוואי היום אנשים בגיל 80 ידעו אותם. תורה בצורה לא נתפס, לא נתפס בכלל בסכל. והנה, הנביא מספר, הגמרא מביאה את זה במסכת ברכות, שמגיע אליו ישעיה בן אמוץ ואומר לו, צב אל ביתך כי מת אתה ולא תחיה. כך הוא אומר לחזקיה המלך. צב אל ביתך כי מת אתה ולא תחיה. שואלים חז"ל, מה זה מת אתה ולא תחיה? אם אתה מת, בטח שלא תחיה. תראו איזה עונש. מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. נביא, ענק בתורה, לא תחיה, אתה תמות עכשיו וגם אין עולם הבא. מה? למה? שאל אותו למה. אמר לו, על שלא עסקת בפירייה וריבייה. אתה לא התחתנת. אמרת, צברת על ציוויו של הקדוש ברוך הוא שאמר בתורתו, בתחילת התורה פירו ורבו ומילאו את הארץ. זו מצווה לא פשוטה בכלל, שאדם אסור לו לזלזל בה. כאילו ממעט הדמות, רק אז בא על זה דברים נוראים. וגורם לשכינה שתסלק מישראל, נורא בעיון. טוב, אומר לו חזקיה המלך, תשמע, אני לא סתם לא התחתנתי. אני התחתנתי כי אני ראיתי ברוח הקודש, אני ראיתי. שמה הוא ראה? הוא ראה שיצאו ממנו שתי ילדים רשעים גדולים,
מה עדיף לא להתחתן? שמה צריך להביא את הרעים האלה? נולדו לו באמת שתי ילדים רשעים? הוא לא ראה סתם. מנשה ורב שקה. מה ענה לו חזקיה המלך? שימו לב רבותיי למילים, אני מדבר אפילו לגובה הכי גבוה. לא אנחנו שלא רואים כלום. אפילו מי שרואה, שימו לב למלל. בהדה כבש דרחמנה למלך. כבש דברים שעומדים בכבשונו של עולם. בחשבונות של שמיים, למה לך להיכנס? אם זה מה שצריך להיות, זה מה שיהיה. ואם זה מה שהשם רוצה שיצא לך שני רשעים, זה מה שצריך להיות. בהדה כבש דרחמנה למלך. מה אתה נכנס לשם? מיידי מפקידת אביד, מה שאתה מצווה תעשה. שם ציווה אותך להביא ילדים? יהיה לי ככה, יהיה לי ככה, אין חשבונות. האלוהים עשה את האדם ישר והם ביקשו חשבונות רבים. מה אתה עושה חשבונות? זה מה שהשם אמר, זה מה שאתה תעשה? טוב. אומר לו חזקיה המלך, אוקיי, אתה יודע מה? אני חוזר, אני חוזר בתשובה, אני מוכן. תן לי את הבת שלך ואני אתחתן איתה. אומר לו, אי אפשר שכבר נגזרה גזרה. מה תתחתן עם הבת שלי? אתה נגזור עליך שאתה צורך למות. אמר לו, בן אמוץ, קלה נבואתך וצא. צא חוזר. למה? כך מקובלני מבית אבי אבא. אפילו חרב חדה מונחת על צברו של אדם, על ימנע עצמו מן הרחמים. מיד, ויסב חזקיהו פניו אל הקיר והתפלל, מלמד שהתפלל מקירות ליבו, כך גמרא בברכות. והשם עונה לו, והוסיף לו עוד 20 שנה לחיים שלו. ובאמת הוא התחתן, ונולדו לו שתי בנים. רשעים, מנשה ורב שקה. אבל מי יודע שהם רשעים? הם תינוקות. חזקיה המלך, כדי שזה לא יקרה, מה שהוא ראה ברוח הקודש, מלך, רבותיי, זה מלך, זה לא סתם נביא, הוא מלך, חזקיה המלך. יש לו משרתים, יש לו עוזרים, יש לו צבא, הוא עושה ככה, כולם באים. הוא לא הרשה לאף אחד להתקרב לילדים שלו, הוא היה לומד איתם תורה. מקטנותם, משחר ילדותם, בצורה שאין דברים כאלה. ולתלמוד תורה הוא היה לקח אותם, הוא בעצמו מלך על הכתף. מנשה פה, רב שקה פה, ידיים, והוא לוקח אותם לתלמוד תורה. חוזר חזרה אחרי הצהריים שהם מסיימים, שם את זה פה, ומחזיר אותם הביתה. הוא לא רוצה שיהיה להם קשר עם אף אחד. שיגדלו קדושים. אתה רוצה לשמוע מה קרה? יום אחד כשהוא הולך איתם לתלמוד תורה, הוא שומע את מנשה, רב שקה, מדברים אחד עם השני. אחד אומר לחברו, תראה איזה כתפיים שמנות יש לאבא, וואלה, בא לי להקריב אותו לעבודה זרה. זה מה שמך? אני לוקח אותך לתלמוד תורה, אתה הראש שלך בעבודה זרה, ילד קטן? כאלה רשעים. תפס את שניהם ועשה להם וולה. זרק אותם. רב שקה מת על המקום, ומנשה ניצל. נו, אז הוא צדק בראייה שלו, הוא צדק. אז מה הוא צריך את הרשעים האלה? אתם יודעים? מה, הוא לא ראה? נכון, הוא ראה. יש משהו שהוא לא ראה. גם מי שרואה, עדיין יש לו ניסיון, כי אתה לא רואה הכל. הוא לא ראה שמנשה עתיד לעשות תשובה ולהיות ראש לבעלי תשובה. מנשה עשה עבודה זרה נוראה בארץ ישראל. אבל בסופו של דבר חזר בתשובה, ואומר הזוהר הקדוש שהוא יושב בראש ישיבה של בעלי תשובה. את זה, חזקיה המלך לא ראה. זאת אומרת, גם מי שרואה, לא רואה עד הסוף, שעדיין נשאר לו ניסיון. אנחנו לא מבינים כלום בעולם הזה. כל אחד חושב את עצמו חכמולוג, יש כאלה פרשנדטה, משפירים, מפרשים את המצב, ומסבירים, ומבלבלים את המוח, מסביר לך מה יהיה בעתיד. אתה לא יודע מה יקרה אתך עוד שנייה. יש רופאים אומרים, זה יחיה, זה ימות. הרופא יודע מי יחיה ומי ימות. הוא יודע? הוא לא יודע. סיפרתי לכם, יש איזה מישהו בשכונה שלי, יש לו סבתא מרוקאית, הוא סיפר לי, דיברתי על זה בשיעור, הוא סיפר לי, אומר לי הרב, סבתא שלו מרוקאית, גיל 95, הייתה בבית חולים, מאושפזת, מצב לא פשוט בכלל. מתלחששים ביניהם עם הרופאים. היא קוראה לבן שלה, אמרה לו, כפר עליק, בוא בוא בוא. מה הרופא אמר? שמה הוא יגיד לה, שאמר שעוד מעט ית מתה? אז הוא אומר לה, תגיד, תגיד את האמת, ולא תגיד מה הוא אמר. הוא אומר לה, אני אגיד לך מה הוא אמר. הוא אמר שאני אמות? תגיד לו שאני אחיה יותר הרבה ממנו. רבותיי, הרופא הזה מת, והיא נשארה חיה עד גיל 106.
עוד 11 שנה. הרופא מת לפניה. מה הוא יודע? אף אחד לא יודע. נכון. יש לו את המבט הרפואי שלו שהוא יכול להגיד שמה זה מת. אבל זה לא אומר כלום. הרבה אנשים שחשבו שימותו, נשארו לחיות. והרבה אנשים, אמא שלי, מרת אמי עליה, שלום, אני סבור שבית חולים הרגו אותה, לא משנה, לא נכנס לזה עכשיו. אבל הרופא אמר, מחר היא באה הביתה. ולמחר היא הלכה הביתה לעולם הבא. אין לה כלום, מחר היא באה הביתה. אז מישהו יודע משהו כאן בעולם הזה? אנחנו יודעים לראות. יש לנו משקפיים של ריתוך. הכל שחור, לא רואים כלום. לא רואים בקושי מטר. הראות לקויה מאוד. והאדם מחליט החלטות, ועוד מייעץ לאחרים, ואני אומר לך, ותשמע ממני, ואל תשמע לרב. תגיד לי, מי אתה? הרב אומר דעת תורה מה השם אמר. מה אתה אומר? מי אתה אומר? מה השד אמר? מה אתה יודע מהחיים שלך? אחים יקרים, אנחנו צריכים לדעת שכשאדם הולך לפי דעת תורה, לפי מה שכתוב בתורה, אני מדבר על דעת תורה אמיתית, לא כל מיני ליצנים שקוראים לעצמם רבנים, וזה לא רב, זה ערב רב. אני מדבר על אנשים, אנשי תורה, שקועים בתורה, בעולה של תורה, טובלים במימה של תורה מבוקר ועד לילה, זה החיים שלהם. כי הם חיינו ורחמנו, זה לא אצלהם שיר, זו מציאות. אנשים מוסכמים ומוסמכים וידועים לראשיכם, כולם מכירים אותם. לא כל מיני ליצנים. אבל רבותיי, אדם שהולך בדרך תורה וממושמע לתורה, תדעו לכם, אחד כזה הולך בתום, הולך בטח. גם שתראה אותו בהתחלה שנכורה לא מצליח. אח שלי, ימים יגידו. מבחן התוצאה. אל תספר לי על עכשיו. כמו שאנשים רואים, רשע מעריך ברשעו, הנה הוא מלווה בריבית והוא מרוויח. חזל, התורה הבטיחה. התורה הבטיחה שמי שמלווה בריבית, נכסיו מתמוטטים, הוא יאבד את הכל. זה עניין של זמן. תעקבו ותראו. חייב לקרוא הדבר הזה. ומטה ידו, נכסיו מתמוטטים. זה לא יעזור לאף אחד, זו מציאות. זה יהיה 20 שנה, לקשב חושב זמן. הוא לא אומר לאף מקום. בן אדם שרוצה לתת למישהו מכה, הוא מנצל מומנט, כי הוא לא יודע אם יהיה לו עוד הזדמנות. לקדוש ברוך הוא כל שנייה יש הזדמנות לסגור את האף. אין לו בעיה. הוא שכח ככה. זהו. הוא לא צריך קורונה ולא מורונה ולא מקרונים ולא ספגטי. הוא לא צריך כלום. ככה. אתם יודעים, השבוע דווקא מישהו יראה לי. אומר לי, הרב, בוא תסתכל. ממה אנשים מתים? ממה אנשים מתים? אז הוא יראה לי סקר כמה אנשים מתים מקרישים בשנה. כמה מתים מפילים. פילים והיפופוטמים בשנה 500 איש. אחר כך מנחשים ככה, מהקרבים ככה. רבותיי, ממה אנשים מתים הכי רבה בשנה? אתם יודעים? 750 אלף בשנה מתים בעולם יתוש. זה הכי קטלני בעולם. יתוש של טיטוס, 750 אלף לוקח. זה הרוצח השקט. הוא נותן אחד והולך. הוא בסך הכל לקח שלוק מהדם שלך. הוא אומר לך, ביי. מי אתה? אני, סתום את הפה שלך, תסתכל, בריאה קלה יש לי בעולם, תראה מה עושה לך. תראו את הקורונה הזאת, הם לא יודעים אפילו איך לאכול אותה, הם לא מבינים כלום. היא מפתחת, היא כמו איזה מטוס חמקן, היא משנה פרצופים, הם לא יודעים איך לאכול את זה. אצבע אלוקים היא, יש כאן בעל הבית, יש כאן מישהו שדופק על השולחן ואומר, חבר'ה, עד כאן, זהו. עכשיו אני מראה את שלטוני בעולם. המלך הקדוש שמראה מלכותו בעולם. גמר. רבותיי, בואו נרים עיניים למעלה ונתחיל להבין שדרכה של תורה זו הדרך. אין. והודעתה להם את הדרך ילכו בח בית המעשה אשר יעשו. אין דרך אחרת. הנה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב. שני דרכים. את המוות ואת הרע ובחרת בחיים. יש שני דרכים. לאן נלך? לאן נלך? בפרשת שבוע יש אשת יפת תואר. התורה ממליצה לא לקחת אותה. אל תיקח אשת יפת תואר, את הגויה הזאת. אבל הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא מבשר לאדם שאם הוא ייקח אותה,
סופו לסנותה, שנאמר כי תהיינה לאיש מיד אחרי זה שתי נשים, אחת אהובה ואחת צנועה. סופך לסנותה. ואחר כך אומרת התורה, כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, סופך שיוולד לך ממנה בן סורר ומורה. זאת אומרת שבמראה עיניים, הנה, זה בסדר, מה הבעיה? התורה אומרת לך, תשמע, זה בסדר, אני לא אומרת לך לא, כדי שלא תעשה את זה באיסור. אבל אם תשאל אותי, אל תעשה. אתה הולך פה להפסיד. אתה הולך לקבל פה מכה אנושה. אז למה אתה מכניס את הסבא שלך למיטה חולה? לא, היא יפה. אוקיי. היופי הזה היה לך יקר מאוד. ההתלהבות הראשונית יום אחד תעזוב אותך, ואתה לא רק שלא תאהב אותה, אתה תשנא אותה. אנחנו חושבים שאנחנו מבינים לנהל את העולם, ואנחנו נפעל לפי רגשות, ולפי מבט ראשון, ולפי איזו התלהבות ראשונית של איזו שטות, שהיא עוברת אחר כך. אבל אחר כך אתה נשאר עם הצרות, עם הבעיות. והשם מלמד אותך דרך להועיל, לחיות נכון. למה אתה חושב שאתה חכם? כי יש לנו את הקטע הזה של לי זה לא יקרה, סמוך על סמוך, אני יודע מה אני עושה, אני מבין, אני לא ילד, אני מבוגר, כל המילים המטופשות האלה. לא, אתה לא ילד. גם אם אתה בן 100, אתה ילד. כי כמה זמן העולם הזה קיים, אח שלי? כמה אנשים עברו פה? ועוד מעט גם אתה עובר? זה מכניסים את התים, מכניסים את התים, מכניסים את התים. תחשוב שבזמן של מתושלח, בגיל 100 היית נקרא נער. בן 100 היית נקרא נער, כתוב שמה, והנער בן 100 שנה ימות. מי שמת בגיל 100 בתקופה של נוח, עשו הלוויה עם צרחות. כן, מה, הוא לא הספיק לראות כלום, מה הוא ראה בחיים שלו, אפילו בר מצווה הוא עשה. בן 100. בן 100 זה צעיר. 100 שנה עובר ככה. אדם אומר, מה, 100 שנה זה הרבה? וואלה, אתה בן כמה, אתה 50? איך עבר 50? ככה, גם 50 שניות עוברות אותו דבר בדיוק. תאמין לי. מה האדם צריך לעשות בחיים שלו כדי להצליח? להתבטל לרצונו של הבורא יתברך, ואז ההצלחה מובטחת. כל הצדיקים שהצליחו, רבותיי, זה התבטלות. כי תצא, צא מהמחשבות שלך, צא מהבלבולים שלך, צא מהדמיונות שלך, צא מכל ההבטחות שיצר המבטיח לך, צא, צא, למלחמה. ונתנו השם אלוקיך בידיך, תדע לך, אתה רוצה להצליח, להרוויח, לקבל משהו ביד, נתנו, תקשיב לבורא. כן להביא טלוויזיה או לא להביא טלוויזיה, מה השם אומר? כן לעשות פעולה כזאת או לא לעשות פעולה כזאת, מה השם אומר? איך אני יודע? יצר הרע אומר לך, מה קרה לך? זה דבר השם. הולכים לרב. מה, אני אשגע את הרב? יש כאלה, איזה צדיקים. אני אשגע את הרב? בשביל מה הוא רב? בשביל לריב איתך. התקשר אליו. שאל אותו. יש אנשים עושים פעולות, ואחרי זה מספרים לי מה הם עשו. אני אומר לו, רגע, למה עשית בלי לשאול? את האמת? כן, רק את האמת. אני ידעתי שהרב יגיד לי לא. זאת אומרת, הוא שואל רק שהוא בטוח שאני אגיד לו כן. שאני אגיד לו לא, אז הוא לא שואל, כי הוא יודע לקבל, הוא לא רוצה לקבל את הלא, הוא רוצה לעשות כן, אז הוא עושה, וכגונב דעת בעל הבית. על מי אתה עובד? על עצמך. הרב ימשיך לישון אותו דבר, ללמוד אותו דבר, הוא יעשה את הדרך שלו. מי שהפסיד פה זה אתה. מה אתה שואל אחרי שעשית? אחרי שכבר קרה, אתה בא לשאול, למה לא באת לפני כן? ידעתי שתגיד לי לא. זו תשובה? זו לא תשובה, זו התחמקות. אתה לא רוצה לדעת את האמת. לא יחפוץ, כסיל, תבונה, כי אם בהתגלות ליבו. כסיל לא רוצה תבונה, הוא רוצה להתגלות ליבו, הוא רוצה להתגלות את כל הרצונות שלו. לב זה מקור החשקים והרצונות. מה אתה רוצה? אתה רוצה לחיות איך שבא לך? סבא תוצאות. יש בחירה. חיים וטוב, מוות ורע, יש בחירה. אתה בוחר ברע? הבא לטמא פותחין לו. בל יתאר מסייעין בידו, אבל תבחר. רבותיי, יצר הרע לא יושב בשקט, כי תצא למלחמה לא עיוורה, כי תצא איך שיצאת מהבטן של אמא שלך, לפתח אתה תחופץ, הוא כבר מחכה לך. חז"ל מסכת סנהדרין אומרים היום לפסוק,
שמה כתוב? כי יצר לב האדם רע מנעוריו. מה זה מנעוריו? משעה שהוא נער? לא, משעה שנבער לצאת ממעי אמו. איך שאתה יוצא לעולם הוא כבר ממתין לך, הוא כבר יושב ומחכה לך, הוא בדרך לעוד לקוח מרוצה, הוא הולך לחסל אותך בעולם הזה ובעולם הבא. מי שמקשיב לו זעום השם ייפול שם, איבד את חייו. הוא מאוד מפתה, הוא מאוד חמקמק, הוא מאוד חלקלק, יש לו לשון נפלאה, הוא אלוף העולם בלפתות, הוא אלוף העולם בלהפיל בני אדם, הוא הפיל גדולים וטובים, הוא הפיל את קורח הגדול, הוא הפיל איתו 250 ראשי סנהדראות בתקופת משה רבנו, אין לנו מושג בציפורניים שלהם. הוא הפיל את המרגלים, אין לנו מושג בציפורניים שלהם. הוא הפיל את דואג והחיתופל, שכל חכמי ישראל הוא לפניהם כעסבי השדה, גמרא מסכת סנהדרין פרק חלק. הוא הפיל ענקים, כי הם שמעו בקולו, כי הם קיבלו את העצות שלו, כי הם לא הלכו לפי מה שהתורה אמרה, הם ניסו לשנות, וכל המשנה ידוע לתחתונה. מה עשית? איבדת עולמך בחייך. אם היו שומעים, אם קורח היה הולך לשאול את משה רבנו מה הדין במצב שלי, היה מקבל דעת תורה, תראות, הרב אמר לי תראות, אני בטל, וימינו בשם ובשם עבדו. לא, מה נראה לך שלי אין דעה? אני לא מבין, למה אני לא יודע, למה מי זה הרבנים האלה, מה הוא יודע יותר ממני? אז מה אם הוא רע, בגלל שיש לו זקן? לא, זקן יש לי גם לבן לדן אח שלי. זה לא, הוא פשוט לומד תורה והוא דבוק בקדוש ברוך הוא קצת יותר ממך, הוא קצת יותר מכיר, הוא קצת יותר בעל ניסיון, ויש לו סייעתא דשמיא, כי הוא רב. ומי שמשרת עדה, יש עליו סייעתא דשמיא, שהשם נותן לו את המילים בפה בדיוק מה שצריכים לצאת. אתה אומר לך, אני לפעמים רואה דברים, אני משתגע. אני אומר, ריבונו של עולם, איך? איזה סייעתא דשמיא? אתה אומר מילה ובום, משתבח שם עולם. אתה רואה שזה לא אתה. מי שאמיתי רואה שזה לא קשור אליו בכלל. השם שם לך את המילים בפה. גם בשיעורי תורה, אמרתי לכם את זה, אני לפעמים בא לתת שיעור, אני אומר לכם, פעם באתי ביהוד, זה קרה לי כמה פעמים, פעמים רבות, אמרתי לכם, פעם אני בא לשיעור, מתחיל לדבר, ואני מתחיל לרוץ על איזה קו, פתאום אני רואה שאני נכנסתי לאיזה רחוב צדדי, אני מתחיל לדבר על התאבדויות והתאבדויות, ולענוש העונש עליהם התאבד והתאבדויות, כל השיעור היה התאבדויות. נגמר השיעור ואני מוצא את עצמי שיעור על התאבדויות, ואני שואל את עצמי, בואי נה, מה קרה לי פה? מה אני? השתגעתי לגמרי? מה זה? מה זה? מרכז גמילה למתאבדים? מה אני אהיה פה? אני יוצא החוצה, בא אליי מישהו, עוד הרבה, מישהו דיבר איתך עליי? קודם שידברו איתי עליך, שאני יודע מי אתה, אני אומר לו. אמר לי, מה אתה רוצה להגיד לי שאף אחד לא דיבר איתך? אין מצב. אז בוא תצחק אותה, תגיד את האמת. אמרתי לו, תשמע, אני לא משקר, אני לא יודע מי אתה, מה אתה, ומה אתה רוצה, אני גם לא יודע על מה אתה מדבר. מי אמר לך שאני רוצה להתאבד? אתה רוצה להתאבד? אמרתי, בוא, אני ארוג אותך. למה תתרח? מתאבד, שוגע. אתה יודע, אין לך מה לעשות? אמר לי, תשמע, אם היה לי חשק לפני זה להתאבד, הרסת לי את החיים. הרסתי לך את המוות, יא אבא, לא את החיים. אמר לי, זהו, אני לא מסוגל, אני... נתתי לו להבין שאם הוא מת, הוא ממחכה לו בגיהנום, הוא לא רוצה למות בכלל, עכשיו בכלל לא רוצה למות, אפילו מוות טבעי הוא לא רוצה למות, הוא לא רוצה למות בכלל, הוא רוצה תחיית המתים עכשיו, שהוא לא יראה את זה בכלל. אז איך ידעת לדבר על זה? אמרתי לו, לא ידעתי, הוא ידע יצרנו, לא יודע, הוא הכניס לי מילים בפה, אמר לי, תשמע, זה בלתי אפשרי. אמרתי לו, אתה רואה שזה אפשרי. עמד עוד פעם, היה לי מלא פעמים, יותר כמו דוגמה. יום אחד אני מתחיל לדבר, פתאום אני נכנס לעוד רחוב צדדי, אני מתחיל לדבר פתאום על שלום בית. זה בכלל לא הכיוון שם. שלום בית, שלום בית, ממש. אני יוצא מהשיעור, עוד פעם, עוד איזה נביא. עוד הרב, מי דיבר איתך עליי? הנה עוד אחד, מי דיבר איתך עליי? מי דיבר איתך עליי? אני לא יודע אפילו מי אתה, מה אתה רוצה? הוא אומר, תגיד לי, איך אתה יודע שאני רוצה להתגרש? אני לפני... ווואלה, נתת לי כיוון מחשבה אחר. דיברו איתך? אמרתי להם, אבל דיברו איתי. אמרתי לו, הוא דיבר איתי, הוא אמר לי, לא יודע. אני רוצה לומר לכם, שמי שהולך עם הקדוש ברוך הוא מרגיש אותו,
צריכים לדעת רבותיי שמי שהולך בדרך התורה ועל כל דרכיך נוגה אור. אתה יודע מה זה? אין חושך, הכל ברור. אנשים עם בלבולים, אנשים עם זה. מי שהולך עם תורה אין לו בלבולים. ועוד הרב, אני בבלבלות. אני אומר לך, בלבלות של החיים. אני לא יודע מה לעשות, אני אומר לך את האמת, צצות. אין בלבלות, אחי, אין כלום. יש דרך סלולה. אתם יודעים, מי שנוסע בלילה בחושך, בפרט בכבישים בצפון, בדרום, יש כבישים שם, אתה לא רואה מטר. מטר, אתה... פחד אימים. כבישים חשוכים, שכוחי כל, אין שם כלום. ואתה נוסע ונוסע. אז זה מאוד קשה. אתם יודעים, אתה הכי קל? שיש לפניך אוטו. ויש את הבח שאול, סע, אני אחריך. סע, אני אחריך. אתם יודעים, העולם הזה זה חושך. תשת חושך והיא לילה, אומרת הגמרא, זה העולם הזה. זה חושך. כמה קשה לנסוע בחושך? ושיש לך אוטו לפניך, ולא אוטו לפניך, שיירה? סע. רבותיי, לנו יש לפנינו שיירה, צאי לך בעקבי הצון. יש לי מסלול סלול. חסללו אותו האבות הקדושים והאימהות הקדושות וכל הדורות של משה רבנו ודור המדבר והתקופות של הנביאים ודוד המלך וואו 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 עם התנאים והאמוראים הראשונים והאחרונים. יש לנו בעיה, יש לי מסלול סלול, יש לי קו ברור, אני יודע מה אני רוצה מעצמי, אני יודע מה אני רוצה מהילדים שלי, אני יודע מה אני רוצה מהחיים שלי, אני יודע למה אני חי, אני יודע גם למה אני מת. כל אחד צריך לדעת. מי שחי ללא תורה, רבותיי, לא כן הרשעים, כי אם כמות אשר תדפנו רוח. אין לו קו, אין לו מסלול, אין לו מה למכור, לא לילדים שלו ולא לעצמו. לאף אחד. חיים את הרגע. לאכול, לשתות. שמעת איזה בשורה טובה, אחי? מה הבשורה? השתבח שמו לעד. איחוד האמירויות. יש שלום, אפשר לנסוע לאבו דאבי. אבו אבו, אבו דאבי. מה אבו דאבי? אפשר לנסוע, אני יודע מה... מה יש לך לעשות שם? מישהו אמר לי, הרב, זה אבו דאבי, זה המדינה הכי עשירה, זה זאתי, או שנייה, יש עוד אחת. אמר לי, הרב, שבת, אחד אומר לי, הרב, ישראלים נוסעים שבת בבית מלון באבו דאבי, שבת 50,000. אתם יודעים מה אני עושה ב-50,000? אני אוכל את הלוויתן. ועוד נשאר לי עודף. מה אתה משוגע? מה? אומר לי, לא, הכל מזהב. הברזים. אומר לי, אפילו שירותי מזהב. איזה הנאה יש לעשות בשירותי מזהב? עוד לא הבנתי. כאילו מה? אנשים משוגעים. אני אומר לכם, אנשים, אז הכל מזהב. מה כל כך יפה בזהב? מה העניין? לא הבנתי. שטויות כאלה. מחפשים בלבולי מוח. לא יודעים מה לעשות עם עצמם. איך אמר לי פה שבוע שעבר מישהו? ישראל שיהיה בריא, אמר לי, הרב, אני רוצה להגיד לך משהו. אמרתי לו, מה? אומר לי, תדע לך. יש אנשים שבאמת היום בגלל התקופה הנוראה הזאת באמת נפגעו בעבודה שלהם. אבל יש כאלה, אם היה להם, נהיה להם עוד יותר. זה אנשים, אומר לי, תכונים בכסף. אומר לי, השם מעניש אותם. הם לא יודעים איך לסוף את הכסף. אין להם לאן לנסוע. הוא מסתכל על הכסף ואומר, בואי נע. אולי נדליק אותו. אולי נעשה איזה מדורה. הוא לא יודע מה לעשות עם הכסף. זה נהיה מספרים. מה אני אעשה עם זה? רוצה לנסוע לפה, לנסוע לשם. הוא נוסע לילה, זורף 50,000, מבסוט, חוזר בבוקר, יופי, שרף שלך 100,000. מבסוט. אין לו מה לעשות. חצי שנה הוא לא יכול לצאת מהארץ. בא לו למות. שורך תבוח לעיניך ולא דוחל ממנו. מה אתה עושה? כלום. שם בשקט. שן דובי שן. אז מה? אז החיים שלך תלויים באיזה בית מלון, באיזה קשקוש, והיו חייך תלויים לך בר מינן מנגד. רבותיי, תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. אני לא יודע מה לעשות עם זה. אני אשאל אתכם שאלה. יש לי שאלה גדולה אליכם. נראה לכם שעל הרב שח פעם היה משעמם והוא אמר, לא יודע מה לעשות. מה עושים עכשיו? נראה לכם, הרב שטיינמן, הרב עובדיה פעם אמר, שעמם לי. הם חיפשו זמן. רבותיי, הם בחיים שלהם לא מצאו רגע. סיפרתי לכם פעם, מרן הרב עובדיה, בתור רב ראשי למדינת ישראל, קיבל בית מלון בטבריה, אני מדבר אתכם בשנים קדמוניות, לפני 50-60 שנה,
עם כל המשפחה, זה היה המון כסף, לשבוע שלם, מטעם המדינה, כי הוא רב ראשי. הרב לא רצה לנסוע, מה אני רוצה ללמוד תורת שגרו לי את המוח. אבא, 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 אשתו אמרה, אמר טוב, בשביל האישה מגיע, ניסע. הוא לקח איתו הרימות של ספרים. רבותי, הרב עובדיה הולך עם מסעית של ספרים. מגיע לבית מלון, רק חצי יום מסדרים את הספרים. נכנסים למלון, מגיעים לקבלה, מקבלים את המפתחות של החדרים, היא אומרת להם, ברוכים הבאים שלכם פה שבוע. אחרי שעה הם חוזרים לקבלה. כן, מה, אתם צריכים איזה עזרה בחדר? כן, אנחנו צריכים שתקחי את החדרים חזרה. למה? הרב עובדיה אמר שהוא לא מסוגל להיות פה כי אין לו מספיק ספרים. הוא חזר הביתה באותו יום, הפקידה אומרת להם, אני משתגעת ממך, זה יכול להיות, זה המון כסף, איך אתם מבטרים על זה? הרב עובדיה אומרת, אל תעשי קושיות. תביא, תתני לה הולכת הביתה, עכשיו תעשי קושיות עכשיו. הלך הביתה. הוא בא אותו יום, חזר אותו יום. הוא אמר, אני לא יכול, אני צריך את הספרים שלי. אני מרגיש כמו מת. הוא חזר הביתה. במקום שאתה נהנה, הוא סובל. כי כשהוא נכנס לתוך התורה, הוא מבין מה זה ימה של תורה. מה זה כל השטיות האלה? אנשים יושבים את מלון, עיניים גדולות, יושבים שם. נגיע ארוחת בוקר? אתם יודעים כמה אוכל אנשים מעלים בצלחת? כאילו זה גלגול של היפופוטם. שמונה ביצים מכל הסוגים, סלטים, קונקפלס מפה, קונקפלס מפה, זה עם שוקולד, קריות, סמיכות, סמיטות. הקיצר עשה חדר שינה המחבול הזה. אתם יודעים כמה אוכל מתוך זה נזרק לפח? 99%. אני מבטיח לכם שבבית אתה אוכל יותר, כי מרוב שיש הרבה אתה כבר לא יודע מה לאכול. רגע, זה מתוק, איך זה עכשיו, איך אני אכניס את זה? נהיה לך סלט במוח. עיניים גדולות, הלו, תרגע, תאמין לי, אני אומר לכם רבותיי, תאכל, תשתה, תאמין לי, לפעמים אתה הולך, יושב בבית, לא משתגע, עושה איזה פיתה עם חביתה, אתה אוכל אותה, אתה כל כך נהנה, אתה אומר, בשביל מה, אתם יודעים, הבן אדם זה היצור הכי מטורף, סוס רוצה לאכול, איך שהוא מוריד את הראש, הוא מתחיל לאכול, היפופוטן, איך שמוריד את הראש, היפופוטן, מתחיל לאכול, פיל, ישר מתחיל לאכול. אין על הרצפה, עולים לקומה השנייה, מורידים מהעץ. ג'ירפה, אוכלת חוטי חשמל. מה יש בעץ? לוקחת. אם זה עם קוצים, בלי קוצים, לא משנה, אל תדאג, הכל נטחן. אין בעל חיים שצריך להכין את האוכל שלו כמונו שעות. מבשל 40 דקות, שעה, שעה וחצי, שעתיים, ומתעסק. ואחרי זה יושב אוכל את זה ב-10 דקות. זה דבר מטורף זה. אתם מבינים? העיניים, בוא נאכל, וואו, הלו. אתם יודעים לפי המחקר כמה הגוף של האדם צריך בכל האוכל שאתה אוכל? זה הכמות, קופסת גפורים, כזית. זה מה שהגוף לוקח והכל השאר נזרק החוצה. אז אנחנו, בוא נאכל. בוא נישן, כמה תישן? כשאדם חי חיי תורה, רבותיי, הראייה שלו נכנסת בכלל למקומות אחרים. הוא מסתכל על כל הדברים האלה כהכרח. טוב, אז הכרח לא ישובח ולא יגונה. צריך לאכול, צריך לשתות, צריך לישון. אבל זה מטרת חיי? זה המטרה של החיים שלי? מה, אני לא מבין. איפה אני מונח? אז אם האדם רבותיי מבין באמת שכשהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, למשל פרשת קדושים, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוהיכם, חז"ל אומרים התקדישתם והייתם קדושים, קדש עצמך במותר לך, להתקדש אפילו בדברים המותרים, אפילו שמותר קצת, נרגע, לא להיות רעבתן, תאבתן, תרגע, שלא יהיה בכלל, שימו איזה גדר חז"ל קראו לזה, נבל ברשות התורה. מה זה נבל ברשות התורה? הוא ברשות התורה, אבל הוא נבל. כל היום עוסק רק באכילה ושתייה ובשטויות. הוא דתי, אבל הוא נבל ברשות התורה. זה לא צריך להיות. קדושים תהיו, פרושים תהיו. פרושים, אני יכול, אבל בסדר, בגבול נורמלי. לא משתגע. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שזה הקו שהופך את האדם לאדם. קחו דוגמה, אנשים ששותים. שותים. שמחות שותים, בסדר. אבל זה לא הפך למרכז האירוע. אמרתי לכם, תשאלו את המבוגרים שביניכם, שיושבים פה שאומרים, אני זוכר ביותי ילד,
כל אירוע היה שתייה חריפה, אבל באולם של 250-300 איש בקבוק ערק אחד הספיק לכולם. למה? שמו כוסיות ועשו לחיים, וגם את הכוסית הזאת רבותיי שתו בכוח לכבוד בעל האירוע, לא לבייש אותו, ועשו ככה, לקחו איזה מלפפון, ושבוע היה להם צרבת. היום וירא יעקב את העגלות אשר שלח יוסף. אתה רואה מגיעים עגלות וקונטיינרים, אקסל, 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 אקסל. מה הולך כאן? מה זה משתה של משוגעים? מה הולך להיות פה? ואחר כך פינלנדיה וויסקי וזה וערק וקבל רינת עמך אז ראשי תיבות ערק, וכל התיקונים עושים ביחד. אגיד לי, מה זה בית משוגעים? מה הולך כאן? ואם אין שתייה אין חתונה, זה המרכז. אני אמרתי לכם, אני יושב הרי עם הורים של בחורים מהישיבה לעשות וורט, אתם יודעים, יושבים עם ההורים לפני החתונה, אז אני יושב איתם, אני אומר, מה אתה נותן, מה אתה נותן, צריך לעזור לזוג, להתחלת החיים שלהם, צריך לתת להם פוש, זה נותן כך כסף, זה נותן ניקס כסף, וככה נותנים להם ככה איזה דחיפה לחיים. אני בא, אז ההורים של החתן אמרו, אנחנו נותנים כך וכך. ההורים של הקלה, אני אומר לו, מה? אני אין לי מה לתת. אין לך מה לתת, אני מכיר אותך, אני מכיר אותו, שיש לבן אדם שיש לו כסף. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, תראה, החברים שאני מביא, אני רק שתייה חריפה, עולה לי 25,000 שקל לאירוע. אני לא יכול לתת להם כלום. 25,000 שקל, ואני ראיתי בחתונה, הוא קנה, בפילנדיה, מילנדיה, גיהנומיה, על השולחנות, וזה יותר חשוב מלעזור לבת שלו, להתחתן. מבט מעוות. הבת שלי תסתדר, אבל אני אמוד בפדיחה הזאת שיגידו, מה הוא לא הביא שתייה? מה הוא הביא קצת? אז הוא מביא לרצות את החברה. אז הוא העבד של החברה. הוא העבד של הדאווין. אז מה אתה חי? תגיד לי אתה. מה יגידו? נו, מה יגידו השכנים? מה יגידו האורחים? מה יגידו? מה יגיד האר? אתה מסכן, אתה עבד. מי שפוחד מאחד לא פוחד מאף אחד. ומי שפוחד לא פוחד מאחד, פוחד מכל אחד. אתה עושה חשבון לכל העולם. אנשים אומרים, לא דופק חשבון? ברחוב כולם דופקים חשבון לכולם. אתה עשית קעקוע כי אתה עושה חשבון לאנשים. אתה לא עשית את הקעקוע לעצמך, אני מבטיח לך. אף אחד לא הולך עם הקעקוע ככה. יופי, וואי, וואי. שמים לך איזה קעקוע, וואלה, זמן. בוא ננקה אותו. אף אחד לא. הוא עושה כדי שיראו את זה. בפרט, מי שעושה קעקוע על הגב. מה, אתה עושה ככה? עושה איזה קעקוע? היא עושה נשר על הגב. עכשיו, בשביל שהקעקוע הזה יתקיים, אם הוא הולך עם חולצה, זה ברכה לבטלה. אז זה מחייב אותו גם ללכת לים כדי לעשות פרסומי ניסה. אז הוא הולך על החוף ככה. וכל רגע הוא מסתכל. קלטו את הנשר או לא קלטו? קלטו, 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 יש את המחשב. קלטו, יש מניין. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה קדם חודם חודם חודם. אתה צריך אשפוז בכפייה, אח שלי. אנשים אומללים, לרחם עליהם. אני אומר לכם את האמת, לרחם על אנשים. הוא הולך, סובל, דוקרים לו את הגב. משפדים אותו כדי לצייר לו איזה נשר על הגב שלו, בשביל שהוא יראה, הוא משלם על זה תבין ותקילין, בזבז יום עבודה, כואב לו, עושה עבירה מדאורייתא, כתובת קעקע לא תתנו בבשרכם, זה עבירה חמורה מאוד. בשביל מי? בשביל שהוא יגיד, וואלה, איזה נשר יש לך על הגב, אח שלי, אם אני יכול, אני אביא לך נשר שייתן לך אחד. מה הנשר, יא אהבל, מה אתה עושה? את מי אתה מנסה לרצות, תספר לי? הרי אחרי 120 בר מינן, מי שנקבר עם קעקוע, אתם לא רוצים לדעת מה כתוב על זה, אה? זה הרי נורא והיום. בואי נה, אתה תבוא לפני הקדוש ברוך הוא, גופה קבורה עם קעקוע, זה אחד הדברים הנוראים שנפטר סובל מהם. מה עשית לעצמך, טיפש? אני לא מצליח להבין, רבותיי, על מה אנחנו חיים כל החיים לרצות את הדודה והדוד והסבא והסבתא והשכנים והחברים מהעבודה והחברים מהברנג'ה. תפסיק בלבל את השכל. ומה עם אבא שלך שרואה אותך טיפש מטופש? שלפניו תבוא למשפט ואז תעמוד עם לשון בחוץ? מה תגיד לו? מה תספר לו? הלא היום ההוא יום עברה והענקה, צועק רבנו ניסים בבידוי שלו ביום הכיפורים. זה יום נורא והיום שאין לו פדיום, אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא, אתה והוא. מה תספר לו? למה לא שמעת את מצוותיי ואת חוקותיי? אתה הולך לעמוד מולו, לא, אח שלי. זה לא בדיחה. כי לא איראני האדם וחי, אומרים חזל וחי לא איראני, אבל אחרי מותו איראני. ואז
איזה פחד. אמר רבחה כהן ברדלה, אמר רבחה כהן ברדלה, כך אומר המדרש בתנחומה, היה אמר רבחה כהן ברדלה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה, ומה יוסף שקטנם של שבטים היה לא יכלו אחיו לעמוד בתוכחתו, אנו שיבוא הקדוש ברוך הוא ויוכיח כל אחד ואחד לפי מעשיו על אחד כמה וכמה. מה היא תגיד לו? אתה יכול לשקר? שמע כל ברור, וביד כל האדם יחתום, אומר הזוהר הקדוש על הפסוק, וביד כל האדם יחתום, ש כל לילה הנשמה של האדם עולה למעלה, ידוע, האדם ישן, אומר בידיך הפקיד רוחי, פדית אותי אדוני, אל אמת. ובבוקר שקם אומר, מודה אני לפניך מלך, חי וקיים, שחזרת בנשמתי, בחמלה, רבה אמונתך. אלוקיי, נשמה שנתת בי טהורה, אתה בראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי, אתה משמרה בקרבי, אתה עתיד לתילה ממני, אולי חזירה בי לעתיד לבוא. כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך השם אלוקיי ואלוקיי אבותיי. איי איי איי, איזה תפילה על הנשמה. הנשמה עולה למעלה, וכשהיא מגיעה בלילה אומרים לגברת, מה עשית כל היום? וכל מה שעשה כל היום, בין אם טוב ובין חס ושלום להפך, הכל רשום, והיא חותמת למטה את השם שלה, חתימה על כל יום. בא אדם אחרי 120 אומר, אני לא עשיתי וכן עשיתי. אומרים לו, חבוב, קודם כל תראה את התמונות, בדבר שני, הנה חתימה שלך. כל לילה חתמת. זה אתה? הנה. על מי אתה עובד? אדם שממלא את החיים שלו בתורה, שרב אשר חלקו. מגיע ליום המיוחל, אחרי 120 שנה, בוא יבוא ברינה, נושא על אומותיו. איך יעלה ויבוא קרח, אותו אחד שעשה פה רק שטויות ובבלים, ועבר ודרס ברגל גסה על מאמרו של מי שאמר והיה עולם. אנשים לא מפחדים יום הדין? ראש השנה מתקרב, אדם יושן וחולם חלומות. בוינה, הולכים לשפוט אותך שנה שלמה, אם תחיה או לא, אם יהיה לך פרנסה או לא, אם תהיה בריא או לא. אתה קולט, רבותיי, משפט על הכל. זה לא משפט בתברואה, בתעבורה, ואנשים רועדים לא ישנים לילות. זה הולך לקבוע לך את החיים שלך. וכאילו זה לא עובר לידינו, כאילו אתם מבינים, ראש השנה, מה קרה לך? אוכלים תפוח בדבש, אל תדאג, השם יעזור. שנה טובה שלי, ומתוקה. אולי עם כאבי שיניים יכול להיות מהדבש שיהיה לך. זה מה שיעשה לך שנה טובה. מה קרה לך? אני מרביץ ראש כבש של החיים. אבל הראש שלך ראש של עז. מה הראש של כבש יעזור לראש של עז? תגיד לי אתה. אתה לא מבין כלום. אתה לא קולט את התמונה. זה כל הדברים האלה סימנים. סימן המילטה זה טוב מאוד. אבל מה אתה עושה עם המשפט? היי, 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 רבותיי, כל אחד צריך לבוא לעולם הבא ולראות לקדוש ברוך הוא שהוא הלך לפי התורה. זה ספר תולדות אדם. יש ספר, ספר, אתם יודעים שאנשים שלהם ספר זיכרונות. בבית ספר שהיינו היה ספר זיכרונות, כל אחד כותב לשני סוד כמוס לפרה ולסוס, אתם זוכרים את כל הזה? היו כותבים? כן, היה כאלה, כל מיני, זה כותב להו. זה יפה, אז שומרים משנה ועוד שנה, ואחר כך שאתה מסתכל, אתה רואה איך השנים עברו, אתה אומר וואו. ואברהם זקן בא בימים. אדם צריך לדעת שכל יום שהוא לוקח, הוא לוקח יום שלם, מלא תורה, מלא מצוות, מלא חסדים, מלא עבודת השם. ואברהם זקן בא בימים, והמלך דוד זקן בא בימים. מה זה בא בימים? אומרים חז"ל, בא בימים שהוא בא עם כל הימים ביד שלו. אין יום שהלך לבטלה. כל הזמן הוא היה עסוק בעבודת השם. הוא הבין את המטרה שלו בעולם, את השליחות שלו. אברהם זקן בא בימים. אמר מישהו, רבותיי, משל, תראו איזה יופי. הוא אומר, יש, עכשיו אתם יודעים, נגמרה השנה, נגמר לוח שנה, מגיע לדפים האחרונים. יש שני סוגי לוחות שנה. יש לוח שנה שעל כל דף, אתם יודעים, יש יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שבת, ויש שם אחור מאחור, אתה מקפל את הדף, מכניס בפנים, עוד דף אתה מקפל בפנים, ועד שבסוף השנה כל הדפים נמצאים מאחורה, והנה שנה שלמה עברה. יש לוח שנה של כזה חבילה עבה, דפים קטנים, וכל יום שעובר אתה קורא את הדף, זורק לפח. סוף השנה נשאר רק הקרטון למטה. יש אחד יבוא לשמיים, איזה לוח שנה היה לו?
יעקב אבינו, דוד המלך, משה רבנו, מדולי העולם, אומרים לו, טוב, שנת תפשין מם. הנה ריבונו של עולם, מוציא את הלוח, שלו לוח שכל הלוח פה, פותח אותו, טק טק, הכל מלא, תפשין מם א', מם ב', מם ג', פשט, הבא שמו. באים לשני, איפה הלוח שלך? לא יודע, כל יום שהיה לקחתי, זרקתי לפח, הבאתי, הנה הקרטון. אתה תבוא עם קרטונים. קרטונים, אה? מה מישהו אמר לי, הרב, זה אוכל קרטונים. הבנתי, אני לא יודע מה זה הדברים האלה, אני לא ראיתי סמים בחיים שלי ולא רוצה לראות אותם גם מרחוק. אמרתי, מה אוכל קרטונים? למה אין לו מה לאכול בבית? הם התפוצצו עליי מצחוק. אמרתי, מה, אתה לא יודע מה זה קרטונים? אמרתי, כן, קרטון, מובילים איזה ירקות. אמרתי, איזה ירקות, קרטונים! כאילו אני לא יודע הלכה בשולחן ארוך, מסתלבטים עליי. קרטונים! כאילו, שמה ישראל? קרטונים, מה זה קרטונים? אמרתי, אתה לא יודע מה זה? אתה רציני? אני לא יודע מה אתה מדבר, מה זה? אני יודע, קרטון זה חומר, קרטון זה נהיה רעבה מעץ ש... אתה לא רציני, תספר לי, אולי אני אלמד. אומר לי, קרטונים זה סמים. אמרתי לו, מה? מה זאת אומרת? הוא אומר לי, כן, זה קרטון, ויש על זה חומר כימי, ובולעים את זה, ו... ישר אתה עולה לעצילות. אמרתי לו, מה אתה אומר? שוגעים, אוכל קרטונים. תאכל לחם, מה אתה אוכל קרטוני, אבל? מה אני אגיד לכם? עולים לעולם הבא עם קרטון. מה הבאת? קרטונים. אתם הבנתם? ולהוא בא, בא בימים. בוא יבוא ברינה נוסע לאומותיו, ובזה בא קרח בלי כלום. ערום ועריה. יום הדין מתקרב, אחים יקרים. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אמרו לפני מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. רבותיי, אדם שממליך את הקדוש ברוך הוא בעצמו הופך להיות מלך. מן מלכי רבנן. תדע לך, כי אם לא תמליך את הקדוש ברוך הוא, אתה תהיה העבד הכי גדול. כי העבד של בני אדם זה העבד הכי מסכן. העבד של השם, רבותיי, זה משה רבנו. יש מלך יותר ממשה רבנו, תגידו לי אתם. ויהי בישורון מלך מתאסף רשעים. אומרים חז"ל, מי זה מלך בישורון מלך? זה משה רבנו, שהיה מלך. מה יש לאדם בחיים האלה? תגידו לי אתם, אם אין לנו תורה, אם אין לנו מדריך. הזוהר הקדוש כותב, תקשיבו איזה מילים מפחידות. הוא אומר, אחרי שהאדם מת לבית עולמו, אני לא רוצה להפחיד אתכם, אני לא אוהב את זה. אם הייתי מביא לכם, מכיר לכם את האיגרת של הגאון מווילנה, אני מבטיח לכם, לא הייתי מגיעים לשיעור מפחד איזה חודשיים. מה שהוא כותב רק על האדם, לא בעולם הבא. רק מה קורה עם האדם מאז שהוא מת, בדרך מהבית עד לקבר. אם אני מכיר לכם את זה, אני מבטיח לכם, אני לא צוחק, אנשים פה ילכו הביתה רועדים. רועדים. אי לא, אי לא רוצה. רק שתבינו שזה לא פשוט. אומר הזוהר הקדוש, אחרי שאדם מת, נגיע לשמיים, יש לפניו דרכים בלי סוף. כל מיני שבילים שמובילים, אומר הזוהר הקדוש, ודאי שזה דברים רוחניים, אבל זה מלאכי חבלה, כלבים נוראים וכל מיני שהולכים לקרוע אותו לחתיכות. יש רק דרך אחת, אומר הזוהר הקדוש, שמובילה את האדם עד לקדוש ברוך הוא. מי שהולך במסלול הזה לא קורה לו כלום. מי שטעה בדרך, ושאל אתכם שאלה, באת עכשיו, אני יודע, למדינה שיש כל כביש 10-12 נתיבים, ואתה בכלל לא יודע איפה אתה. יש סיכוי שלא תתבלבל? מה שלא תעשה אתה מבולבל. שם יש 800 אלף נתיבים, ואתה לא יודע לאן ללכת. יש סיכוי אחד למיליון שאתה תבחר את הנתיב הטוב? לא. אתם יודעים מה אומר הזוהר הקדוש? אומר הזוהר הקדוש, כי נר מצווה ותורה אור. מי שעוסק בתורה, עוסק בתורה, דבוק בה, לא מוותר על השיעור שלו, של התורה שלו. לא מוותר על התפילות של שבת. לא מוותר על קידוש בזמן, עושה את ההלכות כמו שצריך. שבת קודש זה שבת קודש. שבת לא ישנים כל היום ולא קוראים עיתונים. לומדים תורה, לא ניתנו שבתות ומועדים לישראל כדי שעסקו מהם בתורה. הולך לבית הכנסת, חוזר, דברי תורה, שירות, נשבחות. משתבח שמולד, גם מנוחה, גם אכילה, גם תורה, הכל. אומר הזוהר הקדוש, רבותיי, אדם שמגיע לשמיים והיה לו תורה, כל השבילים האלה מאיימים פחד אימים. אתה לבד, אין איתך אף אחד. לא אמא, לא אבא, לא סבא, לא סבתא, אין מי לצעוק גם. אין GPS,
אין אס-אמס, אין אף אחד, אין טלפון, אין לחיוג אס-או-אס לעזרה, אף אחד לא יכול לעזור לך, אתה עכשיו לבד. פחד אימים, רבותיי, אין פחד כזה, אין. מה עכשיו? אומר הזוהר הקדוש על הפסוק, כי נר מצווה ותורה אור, ועל כל דרכיך נוגע אור, אומר הזוהר, מי שלמד תורה ועסק בה, התורה והלך לפניך צדקך. התורה מאירה לו את השביל והולכת לו עם פרוג'קטור לאורך כל הדרך על השביל הנכון, כדי שלא ייקשל במזיקים הללו שלא יקרעו אותו. אתם שמעתם מה זה תורה מגנה ומצלה, לא רק בעולם הזה, גם בעולם הבא. כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוהיך בידיך ושבית שביו. איי איי איי, אומר אור החיים הקדוש, וראית בשביה שתפתוח, זה התורה הקדושה. הזוהר הקדוש אומר, זה הנשמה הקדושה. העולם הזה זה שביה אחת גדולה, אנחנו בשבי של היצר. איי יפתוח, היא טובת מראה. היא נותנת חיים, היא נותנת עושר ושלווה. היא נותנת חוכמה ודעת. היא נותנת שביל נכון בחיים. היא נותנת עצה ותושייה לחינוך הבנים והבנות, היא נותנת לך קו נכון בחיים שלך. אז איך האדם יהיה טיפש ויעזוב את זה? איך האדם יהיה טיפש ויעזוב משהו שמציל אותו? יש מדרש, המדרש אומר, העולם הזה למה דומה? העולם הזה דומה ללב ים. לב ים, גלים סוערים, ויש שם איזו ספינה אחת, והספינה הזאת נשברה, הבן אדם נפל המים, בלב ים, מי? אין, לא רואים, לא קצה ולא גבול, אתה רוצה, רואה את המים והשמיים מתחברים, מתנשקים, אין, אין עם מי לדבר, תצעק, יכול להיות שהדגים יבואו ישירו איתך, למי תצעק? אין עם מי לדבר. אז הוא, מהשברים של האונייה, ככה מנסה למצוא משהו, אין כלום. אז הוא צועק, help me, הצילו. הוא קולט מרחוק שיש ספינה, help, הצילו. הספינה עדיין מאוד רחוקה. אז בעל הספינה, צועק לו מרחוק, הלו, אתה שומע אותי? לקח רמקול שישמע אותו, הלו, רחוק מאוד. תקשיב טוב, אני זורק אליך עץ עד שאני אגיע אליך, תחזיק בו חזק, תחזיק בו חזק, דע לך, כל זמן שאתה אוחז בעץ הזה אתה חי, איך שאתה עוזב אותו אתה מת. ועל זה נאמר, אומר המדרש, שהעץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. הוא מחזיק בעץ, הספינה מתקדמת לאט לאט, לוקח זמן, מחכים לגאולה. אבל אתם יודעים, המים והעץ ביחד והידיים ונהיה כזה, מים מלוכים עוד עם עץ, העץ גם נהיה כזה, מי שמבין על מה אני מתכוון, אתה מרגיש יבלות בידיים. הצילו! הצילו, תחזיק בעץ, אני לא יכול יותר, נהיה לי יבלות. טיפש, אומר לו רב החובל, עדיף להיות חי עם יבלות מאשר מת עם ידיים חלקות. יש כאלה מתים בריאים, אבל הוא מת. מה זה עוזר לו? הוא עומד. רבותיי, עדיף ידיים עם יבלות אבל להיות חי מאשר ידיים חלקות מלהיות מת. רשע נקרא בחייו, בחייו מת. אומר הקדוש ברוך הוא, תחזיק בעץ שלי, עץ חיים למחזיקים בדלך, אתה מחזיק בתורה שלי, אתה חי. אתה עוזב את התורה שלי, אתה מיד מת. לא מת באמת, החיים שלך הם כמו מוות. אין לך ערך לחיים, אין לך מהות בחיים, אין לך סיפוק, יש לך ריקנות, יש לך הרגשה של מה אני עושה פה בכלל. לא סתם אנשים חס ושלום בר מינן שולחים יד בנפשם, הם לא מוצאים פה שום עניין. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת, כשאני שומע בקול הקדוש ברוך הוא, זה לא שאני עושה לו טובה, הוא לא צריך לא אותך ולא את אבא שלך ולא את אמא שלך ולא אף אחד, אתם כולם צריכים לו והוא לא, אינו צריך להם. אין מישהו שיכול, הקדוש ברוך הוא לא בעל חיסרון שמישהו יכול לתת לו משהו. אם תצדק מה תיתן לו? הקדוש ברוך הוא רק משפיע ונותן ונותן ונותן, אנחנו המקבלים. מי שיודע להיות חכם להושיט יד ולקבל, הרוויח. מי שקופץ את ידו ואומר עזוב אותי, אני לא רוצה את זה, הרוצה לצאת מעולמו יצא. אתה רוצה לחיות?
אני כאן בשבילך, אומר הקדוש ברוך הוא. בחרת בחיים, אתה רוצה למות? הוא בחרת בחיים, יש לך גם את הצד השני, אתה רוצה לבחור שם, בבקשה. אני לא מפריע לך. הקדוש ברוך הוא לא מפריע לאף אחד. הוא משאיר את הבחירה החופשית. אבל בסופו של דבר יש תשלום על כל דבר. גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. ואל תשכחו את זה בחיים, ובזה אני מסיים. רשעים משני שברון שברם, אומר הנביא. אומר הפסוק. מה זה משני שברון? שני שברים. משנה, משנה זה כמו לחם משנה, כפול, משנה שברון, שתי שברים יש להם, אחד בעולם הזה ואחד בעולם הבא. אל תחשוב שלרשע יש עולם הזה, גם עולם הזה אין לו. וצדיקים בארצם ירשו משנה. הצדיק, גם עולם הזה וגם עולם הבא. זהו זה. הדתיים לא פריירים, הם יודעים במה לבחור, תאמינו לי. ואני לא מדבר על דתיים, כי אני לא מאמין במילה הזו. אני מאמין בירי השם. דתי זה לא לשים כיפה וזהו, להשתייך לאיזה זרם. זרם יש ברידינג. דתי? אין מילה כזאת. דתי זה ראשי תיבות דגן, תירוש ויצהר. אני לא מכיר מילה כזאת. דוד המלך אומר בתהילים, אני כי כן יברח גבר ירי השם. הוא לא אומר יברח גבר דתי. ירי השם, אתה ירי שמיים? אתה עושה מה כתוב בשולחן ערוך? שורך. אתה על הגל. לא, אנחנו דתיים. מה זה דתי? אתה יודע, מה שאפשר. לא, לא אח שלי, לא, לא שאני מזלזל חלילה במה שאתה עושה. אני רוצה לומר לך שאתה יום אחד תפקה על זה. אני אוהב אותך. אני אוהב אתכם. אחים טובים ויקרים, אהובים של הקדוש ברוך הוא, עמו ונחלתו. תקשיבו לעצות של אבא הגדול והאוהב. אל תקשיבו לכל הטיפשים שמסביב שמנסים לבלבל אתכם. שלוחיו של וגונדה דילה של היצר הרע, של מלאך המוות של השטן בכבודו ובעצמו. אלה שעושים כל מיני תוכניות על השם ועל משיחו. היהודים באים, היהודים הולכים, היהודים רוקדים. כל המשוגעים האלה שעושים ליצנות מדברים גדולים. מסכנים, הם מומללים. אנחנו קמנו ונתעודד, אנחנו בקלף, אנחנו בגן. תסתכלו מה שהולך כאן. תסתכלו מה שהולך כאן. תסתכלו איך העולם נראה. כל אחד צריך לעצור למחשבה ולהחלטה ברורה. אני רוצה אותך, ריבונו של עולם. אני רוצה אותך. אני רוצה את התורה שלך, אני רוצה את המצוות שלך. ואז, רבותיי, ודאי, אדם שבוחר מחיים, זוכה לחיי העולם הזה. ונזכה ונחיה ונירש טובה וברכה לחיי העולם הבא. הוא זוכה גם לעולם הזה וגם לעולם הבא. אשרי שומע עלי, לשקוד על מזוזת פתחי יום יום. ללמוד תורה, להתפלל בזמן, במניין, לקיים מצוות, לברך על מה שאוכלים, בכוונה, מילה במילה. לא לרוץ לאף מקום. לא נמכור את עצמך בעבור נזיד עדשים. אל תהיה פרייר. יש לך הרבה מה להרוויח? תאמין לי, הרבה מה להרוויח ויש לך גם הרבה מה להפסיד. עשיו עשה מה שעשה ובסוף צעק צעקה גדולה ומרה. הוא בהתחלה צחק על יעקב. תראה מה מכרתי לו במה. אבל בסוף ויזעק זעקה גדולה ומרה. צוחק מי שצוחק אחרון. בוא נראה בסוף מי יצחק. בוא עולם יהיה איתנו. שנדע לבחור בדרך הישרה והנכונה. ללכת אחרי הקשם כארי ישאג. שנזכה כולנו בעזרת השם יתברך. לעלות מעלה מעלה. מעלות תורה ויראת שמיים. שנזכה שהשנה הזו הבאה עלינו. תבוא לטובה ולברכה, לחיים טובים ולשלום, שתחלה שלה וקהילותיה ותחל שנה וברכותיה, שנזכה כולנו להתפלל בבית הכנסת בראש השנה בלי הגבלה, ביום הכיפורים, להמליך את הקדוש ברוך הוא כמו שצריך, ריבונו של עולם רוצים להמליך אותך, נמליך אותך ברחובות, נמליך אותך לא בבית הכנסת, להרים עיניים למעלה, כמו שאני מדבר ככה, אבא רוצים להמליך אותך, טקס ההמלכה היא ברחוב ליד פחי השפעה, בחום, בלי מזגנים, בלי אווירה של תפילה, איזה שופר זה יהיה, איזה תפילה זה יהיה, איזה הרגשה זאת יהיה, ריבונו של עולם. תן לנו להמליך אותך כמו שצריך, תן לנו להיכנס לבתי הכנסת. תאמר למשחית הרף, די, מספיק ריבונו של עולם עד מתי. ככה כל אחד צריך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אתם נעשה את זה, אנחנו נראה ישועה. בדרך הטבע אין פה היגיון שזה ילך. אבל הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים, בין רגע זה בא, בין רגע זה הלך, פתאום זה נעלם. מה היגיון? אין היגיון. הקדוש ברוך הוא לא צריך היגיון. נחליט, זהו זה. הוא אמר, ויהיו ציווה בימות. אז כן הגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.